משפחת צמח. לפני 8 חודשים אנחנו ליווינו את משפחת צמח ממושב קדש ברנע, כשהם ארזו את המזוודות לקראת מסע הסברה ישראלי מסביב לעולם. בימים האלה הם בארץ, בעצירת התרעננות קלה, רגע לפני שהם ממריאים שוב, ויפתח קרפ כתבנו פגש אותם. בוקר טוב. מיוון להונגריה, שוויץ, איטליה, צרפת. לפני 7 חודשים פגשנו את משפחת צמח אורזת מזוודות בביתם שבקדש ברנע. אני המזוודה, אני מזוודה, וגלי את הגיטרה. רגע לפני שיצאה למסע הסברה פרטי מסביב לעולם ב-27 מדינות, כדי לשנות את הדעה על הישראלי המצוי. כשבשיקגו שאלו אותנו, לא מפחיד לגור בישראל, אז הסתכלנו עליהם במבט כזה של, על מה אתה מדבר? אתה גר בשיקגו. השבוע הם חזרו ארצה לחופשה קצרה, אחרי שהספיקו לבקר ב-11 מדינות באירופה ולחצות את ארצות הברית מחוף לחוף. בוקר טוב, הגענו לבית ספר, ובדרך מה ראינו? ראינו שלט מיוחד שהכינו. חמי, אוקסנה והילדות הבינו במהלך המפגשים ברחבי העולם שגם אלה שלכאורה אמורים להיות בעדינו לא בדיוק תולים את דגל ישראל בבית. לא כל יהודים הם אוהבי ישראל. זאת נקודת הנחה שאנחנו לפעמים יוצאים ממנה והתגלתה כשגויה. זאת אומרת, לא כל היהודים יודעים הכל על ישראל. עבור הילדות גלי, תמר ומיכל, המסע הזה הוביל אותן לחוויות לא שגרתיות. כשהיה לי יום הולדת בניו יורק, אז הלכנו לפוד שלטר כזה של הומלסים, ובאמת אני שרתי והייתה הומלסית אחת שממש, היא כאילו הביאה לי עיתון ואמרה לי כזה happy birthday. אנשים רואים אנשים רגילים, רואים משפחה. לא רואים דיפלומט עם עניבה שמספר על, כמו שכם אמר, מי צודק ומי לא צודק, אלא מיכל מציירת וגל מנגנת, ויש ילדים בסביבה, והאווירה היא מאוד לא פורמלית, מאוד משפחתית, מאוד חמה. בחודשים האחרונים גלי הכירה חברים חדשים מכל העולם, ומבטיחה שבפעם הבאה הם כבר ייפגשו בישראל. חושבים שישראל היא מעניינת עכשיו, והם יודעים עליה טיפה יותר ממה שהם ידעו קודם, והם הסתקרנו, ועכשיו הם רוצים לבוא לארץ ולראות אותה ולפגוש אותי. בעוד כשבועיים תמרים משפחת צמח להמשך המסע, הפעם לאוסטרליה, ניו זילנד, רוסיה וסין. כי אחרי הכל, בעולם יש עדיין עוד מיליארד אנשים שלא באמת מכירים את ישראל. אז מאיפה אתם? מישראל. אני מכיר איזה יופי אצלכם, בדובאי יש שם את הבניין הכי גבוה בעולם. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי משפחת צמח.